בואו חמודים. תגיד לי אם יש איזה משהו מאחורי. תן להם. הם בכיף שלהם. נכון, פרחים. אלו שאתה רואה פרחים, אמא מראה לך פרח, כן. זה דבורה ביום. אתה שולח את השנה מאוד. כן. אם הבעיה פה מצלם אותם עכשיו, זה... וואי, מטורף. נראה לי שרוצה להביא לה את הפרח. תן לה את הפרח, הלל. תן לה, נדה. לא לאכול, תן לה. נדה. תריך את הפרח. תן, נתן נשיקה לפרח. איזה גבר רומנטי, נתן לו פרח. באתי הביתה, ואז יצאתי ושכחתי מצטערת. אני אגיע הביתה רק בטח עוד שעה וחצי. אני אשתדל לסוף. אתה נותן לה פרח, הלל? תן לה את הפרח. תודה. תן לה נשיקה. איזה גבר מטריד. תראה איזה כלב יפה. שלום, כלב. קלטת את הנשיקה? קלטת? לא, הייתי בכלב. וואי. תני לו נשיקה, אמא'לה. להיללי. נשיקה. וואי, איזה נשיקה. רוצה עוד נשיקה? אתה רוצה לתת לאבא נשיקה? רוצה גם לתת לאבא נשיקה? תודה טובה. מה, אתה רוצה רק לאמא? רק הלל רק רוצה לתת. תני לו נשיקה, אמא. תני לו נשיקה. תן לו נשיקה, הלל. תשים את הפרח בפה. בשיער אתה רוצה לשים לו את הפרח? שיהיה לפרח יפה בשיער. Dime,